בואי מציע דף צדיק א', אשר הוא מתחיל בעזרת השם, סוף שורה תשיעית מלמעלה, טונו רבנון. כאן בברייסה נראה חידוש. אדם שסוחר פרה מחברו כדי לדוש בה. אז כביכול כיוון שהתאיר אומרת לסרסם שור בדישוי, אז יש הסכם ביניהם, אני לא יחסום את הבהמה בשעה שהיא תדוש אצלי. אז לכן, החויסה בספורו בדוש בו. לא יכה, הוא לוקה על זה שהוא עבר על הלהב לסרסם שור בדישוי. ומלבד זאת הוא משלם לבעל הפורו ארבו קאבין לפורו ושלושו קאבין לחמור. כך שארוך החומים אכילת פרה וחמור ביום אחד. שואלת הגימורי, הרי יש לנו כלל ידוע, ואינו לא יקה במס ואינוי לא יקום משלם. אדם שעשה מעשה שמחייב אותו שתי חילובים, מלכס ומיסה או מלכס ומומון, אז מענישים אותו רק בעונש החמור יותר. כתוב כדי ריש אוסוי". דווקא לרשעה אחת אתה מחייב אותו, עולה שתי רשעויות. הכלל הידוע בשם קימלי בדרב במיני, תעניש אותו רק בעונש החמור יותרו. אם כך, כאן שאנחנו מלכים אותו, איך אפשר לדרוש ממנו גם תשלום? ותרץ את הגימורת בשלוש דרכים. שניים הדרכים שהתשלום הוא כאן מעיקר הדין. דרך אחת, הדרך האמצעית, שבאמת אין כאן חיוב מעיקר הדין בבזן. אלא רק לא צצה לשמיים או שהיא מועילה תפיסה כמו שכבר נראה. הדרך הראשונה עומר אבאייה או מאני כדעת מי שנויה ברייסה זו רבי מאירי דעומר לא היכה משלם על אותה פעולה. אז שמביא מסכס מלכס דף דלת שני עדים שבאו והעידו על איש פליני שחייב לחברו מתי זוז. למשל הם עדים ביום ראשון שאז בתאריך זה וזה ראינו במקום זה וזה שהוא לווה מחברו מתי זוז. הגיעו עדים אחרים והזימו אותם. מה זה הזומה? אמרו להם, איך אתם עדים שביום ראשון ראיתם שהוא לבא במקום זה וזה? הרי ביום ראשון הייתם איתנו מקום אחר לחלוטין. אומרת, את התוירי השניים האחרים נאמנים, והראשונים הם מוזמים והסיסם לא יקר, שזומם לססלוחים. הם ביקשו לחברת המאתיים זוז, הם ישלמו לו מאתיים זוז. אומר המאיו לא יקום א הם גם לא הקים על זה שהם עברו על הלהב של איסאנם וריחו אי צ'וקר. וגם הם משלמים כאשר זו לא לאורכיב. אז מה רואים? שרב מייר סובר שלא יקום משלם. וכדי רשעו סוי הוא דורש רק שאי אפשר להעניש אדם גם במיסה וגם במלכס. אבל מלכס ומומון כן. אז כדעתו שנויה הברייסה הזו. באמת לדעתו שחולקים על רב מייר. אז כאן הוא רק ילקה ולא ישלם. דרך שנייה, רוב ואומר, הברייסה כדעת הכל. אבל באמת לא מדובר בחיוב מומון גומו בדיודום. אלא... אסנן אוסרו תוירו, ואפילו בעל אמוים. כתוב בתוירה, לא יסובי אסנן זוינו מחיר כלל בעיס השם מלקיחו. אדם ששילם אתנן לזונה בתלה, אסור להקריב את התלה לקורבן. עכשיו כתוב בתוירה אסנן סתם. לא ישנה אם הוא בעל את אמו והוא שילם לה לבתלה, לא ישנה פנויה. אפילו שאימו, אם היא תתבע אותו לדין. ריתו אמר, הוא סיכם איתי תמורת הזנות הוא ישלם לשלם לבתלה, והוא לא משלם לי. לא נוכל חייב אותו בבזן, למה? כי אם ליה בן הרב במיניה. כי זה שהוא בעל את אמו, הוא חייב מיסה. בכל זאת, כתוב בטר סובי אסנן, משמש אם הוא שילם את האסנן לאמו, לא כתוב איזה אסנן, גם של אמו, אז זה פסול להקרובה. עלמא אומר רש"י, אפילו במוקרי מיסה, נמרום הוא תשלום הלי. כי אם ליה בן הרב במיניה לא אומר שלא חל חיוב ממון, חל חיוב ממון. אלא שאין כוח לעונשו בשתיים, לבזן אין כוח להעניש שתי עונשים, מכיוון שבזן ממיתים הם לא גובים ממנו כסף, אבל לידי שמיים לא יוצא עד שישן הם. די לא ירומו תשלומי נאלין, באמת, אך חיומי נאלין לא חל כלל, כי יא וניאלי כשהוא נותן לאמו את האסנן, מיה ואי אסנן, מתונה בעל מאוד יאוהב לו, אלא בהכרח שיש חיום נאלין. ממילא וגם סמנה מתה מתא שלומי נרומי, כשהוא חסם את הפרה שהוא שכר, אז באמת הוא חייב לשלם לבעל הפרה, אלא שאין כוח בבזלון שוי שתיים, ממילא, כיוון שהוא לוקה, אז לא מחייבים אותו מומי. וכיוון דרום תשלום מנהלי, לא יוצא דרך רבו סלע שמיים עד שישלם. זו כוונת הברייסל, באמת בזן לא יכולים להוציא ממנו את הכסף. הנה ממוסיף רש"י, היא תופיס המיני, כיוון שיש עליו חיוב מומו בעצם רק דין בבזן, שבזן לא יכולים לחייב שתי עונשים? אז אם בעל הפרה יבוא ויתפוס ממנו ממון בשווי, כמו שאמרנו, שלא יש לו קבל על ארבע קבין, לא יוצאו מידו. כך שמעת מתמיר זוקן והביא לי מורי ראייה על זה, ומפרש אותה, ובכמה בפרק מרובה. דרך שלישית רב פופו אומר, אברייסק אדע עשה כול. ולא כמו שרוב אמר לא רק לוצץ אלי שמיים, או רק תפיס אבז מחייב אותו. איך באז יכול לחייב שני עונשים? כי זה לא בא, בא באותו זמן שני החיובים. משעס משיחי, משעס שהוא מושך את הפרה, היא חייב לו במזוין נשיאו. כאילו שיש הסכם ביניהם, אני לא אחסום אותה והיא תוכל לאכול, זה כבר התחייב. לא לחסום אותה ולספק את המזונות. ומיל כלאי לא כהמלכה זה רק עד שאסכסימי בפויל. ומיל כיוון שהחיובים לא חלים בבת אחת, אין כאן את הפטור שקים לבני רב מיני, לכן גם לא יקה וגם משלם. כיוון שהבאנו דברי רב פופה מביאה הגימורי, בדרך אגב עוד מימרה של רב פופה, אומר רב פופה. הנה מילה, בואו מיני מינוי דבי רב פופה ברבה? בני הבית של רב פופה ברבה שאלו אותי שתי שאלות. ופשת לו לאיסור אבל שניהם פשטתי להם שאסור. חודא כאיל חסה, באמת אסור, וחודא דלאב כחסה. על השאלה השנייה עניתי להם שאסור, אפילו שמעיקר הדין מותר, כמו שמיד נראה. השאלה הראשונה שהם שאלו באומינו היא, מהו לא לוש איסא בכל אוב? אדם רוצה לעשות לחם חלבי, אז אולי שתעיסה בחלב, האם מותר או לא? כמובן הוא לא הולך לכל זאת עם בשר, הוא הולך לכל זאת עם דברים אחרים. הוא פשטלו לאיסור בזה כהילכסה, זה מעיקר הדין אסור לתניה, אין לושינס אייסה בכל שמא ייכשל ויאכל זאת עם בשר. ואם לוש כל הפס כולו אסור אפילו לאוכלה לא במלח, אפילו לאוכלה לא לבד, מפני הרגל אבירש לאוכל בשר עמה. כיוצה בו היא להפך, אין תושינס אטנו בעליו. אסור לתוך, למרוח על התנור שומן. ואז לאפות לחם, והלחם יהיה בשרי, שמא יאכל זאת עם חלב, וימטוש כל הפס כולה אסורו, עד שיאסיק השטן הוא לפני שהוא עופה שם פת, כדי שהלחם לא יהיה בשרי. זו שאלה אחת שפשטתי לאיסור איסור, שיקחה את דין. ואידך בורא מינוי, עוד שהם שאלו אותי, מהו להכניס מין ושיינו מינו לדיר? אדם רוצה להכניס שתי בהמות זכר ונקבה לדיר. האם מותר? או זה כמו ארבעת כליים? או שמא, אומר רש"י, האיסור עד שיוכזו בעצמו עבר הזכר ויכניס. או פשטלו לאיסור שאסור להכניס לדיר מין ושאינוי מינוי. אבל זה דלאב קילחסה. זה החמרתי להם כדי שלעבור לזלזל. לדעתי שהם אנשים שעלולים לזלזל ולעבור על יסוטור לכן החמרתי להם. מניין לי שמעיקר הדין אין איסור דומה שמואל. הוא אומר שתי דברים, ובמנה עדים באים להעיד על מנאפים שהם חייבים מלכס או מיסה בארייס. עד שאירו כדרך המנאפים. הם לא צריכים להעיד מה מיש על הניוף, אומר רש"י, משישכבו זה על זה כדרך מנאפים. ואין צריך לעדים שאירו כמכחול בשפופרת, ולא יזקי קטן, תוירו להסתכל כל כך. אבל או בכלאיים, כדי שילכה על הרבועה אז הוא לא חייב עד שיכניס כמיכחול בשפיפרס. אסור להרביע לה כליים, שני מינים. עד שיכניס בידו עבר הזכר בנקבה כמכחול בשפופרת, כדרך בני אדם להכניס מין במינו. אז אם הוא עשה זאת ממשיין המינוי, אז הוא לוקח על האיסור שלא יסרביע בהמתחו כלאיים. אז שאומר מכחול זה כיסם או כנף, נוצה, שמכניסים בשפופרת חלולה שהכחול, זה דברים ששמים בעין לתוך האומצים, מן הכחול במכחול מעביר על העין. אז מה רואים כאן? שאין חיוב. על ארבע השקיליים, רק עד שיכניס כמיקרו בשופרס. לכן אומר רב פופה מה שהחמרתי להם שאסור אפילו להכניס לדיר, זה רק חומרה שהחמרתי להם. וטויסס מתקשים, איך רואים בדברי שמואל שאין איסור מדה רבונון, שמו מדבר לגבי מלכס מדה רייסה, אבל ייתכן שמדה רבונון אסור גם להכניס לדיר, וטויסס נשארים בקושייה, ראשונים אחרים מתרצים את הקושייה. מוסי ורב אחת בברה מ... אומרת כך, כתוב בתרא בהמתכו לא ישרביע כליים. אומרת אברייסי, אילו נמה רק, בהמתכו לא ישרביע. ולה הייתה התורה מסיימת כליים. אוי סי אוי מר, שכל בהמה לא תרביע. דהיינו לא יהיה אחוז עודמה בהמה. כעת מבינים לא לאחוז בקרניה. ושור שואל העולה לא עוז אורכו, אפילו מי במי תעמוד לא אמר כליים, רק אסור. אז מה רואים כאן? מקלדה, קיליים, אחי זינה, כי מה רואים כאן? אם היה כתוב לא יסרביה, הייתי אומר שאסור לאחוז בקרניה בשעה שלא יאללה זוכו. כעת כשכתוב כליים, אז רק בכליים אסור רק ממי משנה מין אסור. ומה אסור? לאחוז בקרניה. ולא כמיקו בשפופרס, אפילו בפחות מזה הוא חייב. אומרת הגימור אלוהי, מה כנרא לו יא חוי זאת אמר בהימו, מי אחיזה אכנוסה כמיקו בשפופרס. מה קורא לה אחיזה לישנמל ינקטו לשון נקייה. אומר רב יהודה, מין במינוי, אדם שיש לו בהמות, אז מי במינוי שמותר לזבג אותם, מותר להכניס כמיקרו פרס, ואפילו משום פריצוס אלה, כי אין בזה משום פריצות, שמא יבוא לידי ערעור דבר, כמו מסכס הסכס אבודזור אלו יסתכל בחמור או בחמורה, או בחזיר או בחזירה, בשעה שהם מזווגים ונזקקים זה עם זה. כאן אין יסום אי שם מדובר שהחמור החזיר הם לא שלו, או לא צריך לסייע אותם. אז זה מביא אותו להירו, אבל כאן בעביד את תוריד, זה שלא, הוא צריך לזווג אותם, אז הוא טרוד בעבודתו, ואולי יבוא להירו. מוסי רב אחת בברם, אברייסלו, אילו נאמר בהם תוכו לא ישרבי או ישואים מאו, לא יאכו יזעודו מסבאים כדי שיהיה לו לא זוכו. תעמוד לו עם הכלאיים, רק בכלאיים עשו, מין במינוי מותר, אז מה רואים? כליים עודו עשו. או מין במינוי שורי, או מין במינוי נאמי, אחי זהין, אכנוס אלוהי, כי גם אכנוסה מותרת, אברייסלו הייתה צריכה ואתה כמו כמו שאמרנו באמת, אברייסי מדברת על אכנוסה, מה אחי זה אכנוסה? והמאי קורא לאחי זה לישנמא עליה, וגם זה מותר במין במינוי. עומר רב אשה, הו מילסה דבר זה באו מינוי, שאלו אותי דבי רב נחמיה ריש גלוסה. ריש גלוסה, מנהיג ישראל בבובל, קראו לו רב נחמיה בדור ראש הרב אשה, והעבדים שלו שאלו אותי, מה הוא להכניס? הוא רוצה להכניס שלוש בהמות לדיר. שתי זכרים ונקבה, או להפך, שתי נקבות וזכר. מין ומינוי, ושאין מין אל ידיו. הוא מכניס שלמשל סוס, סוסה וחמורה. כי אם דהי כמיני בשר מיני גורר. הסוס והסוסה יש להם מימי מינוי, אז אין חשש שיהיה כאן הרבוי של סוס וחמורה. או דיל מאפילו אוכלוי, גם זה אסור להכניס. ופשתלו לאיסורי שאסור, אבל דה לאיקי לחסם, עיקר הדין מותר. כמו שאמרנו, מעיקר הדין אפילו מי ממינו לבד מותר, בלי שהוא מכניס עוד בימה שלישית ומינוי. רק משום פריצוס דה אבדי, העבודים שריש והם פרוצים, ואם אני אתיר להם את זה, הם יבואו גם להרביע בידיים. אומרת המשנה, לגבי אכילס פויל, אז נראה כאן מחלי כס, מתי מותר לפויל לאכול, באיזה אופן הוא יעבוד ויוכל לאכול. אז תנקאמה אומר, אוי אוי סביודוב, אבל לא יברגלוב. למשל, הוא אוגד עומרים, זה הפעולה שלו, הוא עובד רק עם הידיים, הוא יושב על המקום. או ברגלוב, אבל לא ביודוב. למשל, סחוטו לדוש טבועה ברגליים, או לדרוך ענבים בגת, הוא לא עושה שום דבר עם הידיים. אפילו בכתיפוי, אומרה שהוא לא מזיז בכלל ידיו ורגליו, הוא עומד ומניחים על הדברים, על הכתפיים, מורידים מהכתפיים שלו. הרי זה אוכל. כך סבות הנקמה. רבי <אביסה> סביודאים לא. לא, הוא לא אוכל עד שיעשה ביודוב או ברגלוב. וברש"י משמע שהוא מזיז ידיו ורגליו זה מספיק, זאת אומרת שאם הוא עושה עבודה בידיים והוא צריך ללכת מכאן לכאן, אז זה כבר מתיר לו באכילה גם מרבי ישראל יהודה. אומרת הגימוריה, מה איתיימי? מה המקור של תנקאמי? כתוב כי סובוי בכרם רייכו, אוכל תרנובים כנף סובכו, כי סובוי בכל מי מיידורביד, לא כתוב באיזה עבודה מדובר. בכל עבודה שהיא, לא משנה אם זה הידיים, או הרגליים, או הכתפיים. רבי ישראל ביהודה אמר עד שיעשה ביהודה וברגלו. מי טעמד רבי ישראל ביהודה? הרי להי לקשנו חויסם לנכסם, למדים את כל ההלכות מלסרסום שור בדישו לאכילת פועל ולהפך. אם כך, כישור. מה שועל עד שיעשה ביודו וברגלוב? לסרסום שור בדישוי, בדישי הבאמת דשה בידיים וברגליים. אף פועל מתי הוא אוכל עד שיעשה ביודו וברגלוב? בואי רבי בר אבוני, דוש בעבוזין ותרנגולים, שאין להם ידיים להישען, כל מי שנותם על רגליהם. לרבי יואיסי ורבי יהודה מאו, לפי חכומים, אז ברור, כמו שהם אומרים שאדם אוכל כשהוא עושה פעולה רק בידיים או רק ברגליים, אז ברור שהם שומעים כך גם בשור, בשאר בעלי חיים. אבל רבי ישראל בודוי שהוא אומר לא, שור זה דווקא דישא, או דבר דומה לזה שעובדים מהידיים ורגליים. השאלה היא מה הוא קולק, מה קורה כשהוא דע שהם אווזים ותרנגולים, שיש להם רק שתי רגליים, אין להם ידיים. האם יש בהם איסור להישא אחסוי או סייבה, לא? האם מה שצריך להיות ברגלוב זה משום בכל כוי כוי בהיניהם כאן הם מנצלים את כל הכוח, כל מה שיש להם. אוי דילמא ביודו וברגלו, בהנה ועולקה, כי אין להם ידיים. טייק הוא נשאר בספק. אומר רב נחמן אומר רבי בר אבוה, כמו שכבר נראה במשנה הבאה, לפועל מותר לאכול רק מאותו מין שהוא עוסק בו. אפילו שהוא הולך לעסוק בש... ב... בכל השדה, בכל המינים שבשדה, בשעה שהוא עוסק במין זה, לא יאכל ממין אחר. אז אומר רב נחמן בשם רבי בר אבוה, פוילים שסחרו אותם לדרוך ענבים בגת. עד שלא ילכו שסי ועירב בגת. מטילים את כל הענבים על הגת ודורכים ברגליהם. אז עד שלא ילכו לעורף ולרוחב, אז המלאכה שלהם ניכרת רק בענבים, לא ביין. המלאכה הנאל אומר שלפני שאוכלים שסי וערב, אז היין לא זורם עדיין לבור, הוא עדיין מעורב בין הענבים. לכן העבודה שלהם נחשבת כעבודה בענבים, או יכלים ענבים, ואין שיישים יין. כי אם הוא ישתה יין, זה או יישא במין זה, והוא יאכל ממ משייארכו שסי וירא בגס, אז המלאכה ניכרת גם בענבים וגם ביין, אז אוי אכלים ענובים ושוייסין יין. אומרת המשנה, כמו שהזכרנו, אוי אוייסא בתאנים, לא יאכל בענובים. אם הוא עובד בענובים, לא יאכל בתאנים. וכמו שמבואר במפורשים, בפוסקים, עיקר החידוש הוא שאפילו שהוא נזכר לעבוד גם בתאנים וגם בענבים, הוא יכול לאכול רק ממה שהוא עוסק כעת בפועל. אבל מויניה עצמוי מלאכול, עד שמגיע למוקום יופויז והוא יאכל שם את כל אכילתו. זאת אומרת שאם הוא עובד בתאנים יש יפות ויש פחות יפות, אז כשהוא עובד בפחות יפות הוא מתאפק, וכשמגיע ליפות הוא יכול לאכול יותר. כמו כן, גם כשהוא עובד בשני מינים נפרדים, למשל בתאנים וענבים, בשעה שהוא עובד בתאנים יכול להתאפק עד שהוא יגיע לעבוד בענבים, ושם לאכול הכל. וכולו לא יאמרו שיאכל על בשעה סמלוכי, אומר ראה שבשעה שהוא עוסק במלאכה. ולא שישב לו אחרי שהוא יסיים ויוכל לומר, הרי מנעתי עצמי עד כאן, לא ביטלתי באמצע המלאכה מלאכול עכשיו, יושב לי ואוכל, לא. באמצע עבודה אתה יכול להפסיק ולאכול ולהמשיך לעבוד. אהבה משום עושר עובד אל הביילים, אם הוא יאכל באמצע המלאכה הוא כל פעם להפסיק. אז לכן תקנו חכומי, כי ודאי שבעל הבית מסכים לכך, אמרו, פויאלים או איכלים, בעלי חוסון מאומן לאומן. כשהם גמרו שורה זו והולכים לשורה הבאה, אז בשעת תהליכה הם לוקחים קצת מהשורה הראשונה ואוכלים זאת בדרך. וגם בחזירוס מן הגת, כשהם חוזרים מהגת אחרי שהם סחטו שם, דרכו שם את ענבים, אז הם שותים ואוכלים. אפילו שכעת זה לא שעת מלאכה, אנחנו אומרים שניחא לבעל הביס. דין נוסף, כמו שנראה בגימורא, זה לא המשך של עומרו, אלא זה דין דוי רייסי, ובחמור היא אוכלת כשהיא פוי רקס, נראה בגימורא מה הכוונה. היא בואי לא מסתפקת הגימורא. או שא בגפן זה, מהו שיוכל בגפן אחר, שהוא כעת לא עובד בו. הוא יקוץ אשכול גפן יפה, וילך למקום שהוא עושה שם, בגפנים האחרים, ויוכל. מה הספק? ממין מין שאתו נוי שא לכל שבל הבייז בעינן, ואוי כאילו זה אותו מין שניהם גפנים, או דיל ממה מימה שאתו נוי שא לכל שבל הבייז בעינן ואו לקה, כי זה מגפן אחרת. ואם תמצא לו, ימר, מה הספק? ברור שאוכל. כי אם תאמר שאוי שא בגפן זה לא יאכל בגפן אחר, שור במחו בריך א למדנו לאל שמקישים חויסם לנכסם, ששור כתוב לסכסם שור בדישוי, בתלוש. מיניין שהוא אוכל גם אם הוא עובד במחובר. למדים זאת מהעיקש, שגם האדם פועל אוכל במחובר, כיסו בקומס ריחו, בכרם ריחו הרי שור במחובר, מה הכוונה ששור אוכל במחובר? אם הוא חורש אין מה לאכול. אלא כוונה שקושרים צמד בהמות לעגלה. והעגלה נוסעת בין שורות הגפנים, ומעמיסים על העגלה הקפ... את ה... הבוצרים, מעמיסים שם את הענבים. עכשיו כך, ההבקה עומד קדימה. הוא לא יכול לאכול מאותה גפן שממנה מעמיסים כעת על העגלה, שכביכול בגפן זה, הבהמה כעת עוסקת, שהיא נושאת את המסע של הגפן הזה. אלא מאי, היא אוכלת מהגפנים שקדימה. אז רואים, ברור שהאוצה בגפן זה, יאכל בגפן אחר, אז מה השאלה? עומר הפשישי ברית הרבית לזה לא ראייה, כי אפשר להעמיד בשרכם. יש זמורה ארוכה מאוד, ומאותה גפן שמעמיסים על העגלה, יכולה הבהמה לאכול. אבל לא יישא בגפן זה, אין איכל בגפן נחר. תושמה ממשנתנו, או יישא בתאנים, לא יישא בענובים. משמע דווקא כדי שני מינים נפרדים. או תאנים ותאנים דומי דתאנים בענובים, שעושה בתאנה זו ואוכל מתאנה אחרת, איכל. ויהי אמרס, או יישא בגפן זה, אין איכל בגפן נחר, איכל אשכח אסלום אומר אף שישי ברדה רבילה זה לא ראייה, במודלייס, אומר אשי כך, לאוילום תרוויו ביניהם, ממין וממה, היתר לאחוז רק מאותו מין שאתה עוסק, וממה שאתה עוסק. והיידא יצטריך למסנה תאנים והנובים, ומזה אתה מדייק או תאנים ותאנים, או יחל. מדובר בתאנה שמודלת על הגפן, הענפים שלה הם מונחים על גפן, או גפן מודלה על תאנה. והשמועינן, אוי אוי שבמין זה לא יהיה במין אחר. אפילו שהוא עסוק בשניהם, למשל, טענה שמודלית על הגפן. הוא עוסק כעת רק בבצירת הענבים, הוא לא עוסק בקטיפת התאנים. אבל כדי לבצור את הענבים, הוא צריך להגביה ולהפריד את הענפים של זה מזה, היא מודלית. אז ממילא, אז הוא עוסק בשניהם, אבל זה לא ממין שטונויסן, כי הוא כעת כותב רק ענבים ולא תאנים. אבל אם זה יהיה תאנים את דומה לכך, טענה שמודלית על חברתה, אז לא משנה מאיזה טעינה הוא אוכל, כי זה מאותו מין שהוא עוסק, הוא כעת כותף טעינים, וזה גם ממה ממש אטונויסן, כי הוא מתעסק בשניהם, גם אם הוא כותף רק עץ אחד של טעינה, הוא צריך להתעסק בעץ השני, שענפים הוא צריך להגביה אותם. ומילא אין ראייה תושמע, המשך המשנה. אבל מניע עצמוי, עד שמגיע למוקום היופוייז ואיכל. ויאמרס אויסה בגפן זו איכל בגפן, נכון? למה הוא צריך למנוע? יש כאן גפנים יותר משובחות. נייזל ונייסל וניכול. הוא עוסק כעת בכפנים הפחותות, הוא ייגש לכפנים המעולות, ייקח משם אשכול, ילך לכפנים שהוא מתעסק בהם ויעבוד. אז רואים שאויסה בגפן זה, אין איכה בגפן אחר. אמרת לא, הגמורה לא ייתכן שמותר רק אוסו משום ביטל מלוכה, אתה באמצע עבודה בגפן זה, אתה הולך לגפן אחרת לקטוף בהליכה ובחזירה, אתה מתבטל מעבודתך. זה לא יקומי בוילון שאסור, כי יקומי בוילון הספק שלנו איכה דאי כאיש תאיובונוב. הוא מביא את אשתו ובניו שהם לא נזכרו לעבוד כאן, שהם, שהם יביאו לו, מהי? דהיינו הוא מתעסק בגפן אחת ואומר לאשתו לכי לגפן שם יותר משובחת, אין לי כוח לחכות עד שאני אגיע לעבוד איתה ותביא לי משם אשכול. האם מותר או לא? זה מאותו מין, אבל זה לא באותו גפן שהוא מתעסק. תושמה. מה ראינו בהמשך? המשנה וכולם לא יאמרו אלו בשס מלוכה. אז מותר לאכול. אבן פני אושר ואבי אליה לבעלים אמרו. בויאלי מוייחלין בהליכו סון מאומל לאומן ובח סברו חכמה בסמדרה שרצו לפשוט את האיבויה, הם סברו מהלך בצורכי בעל הבית, כגון זה שהוא מהלך כעת משורה זו לשורה אחרת, כאויסא מאיסא דומה. אז בעצם יש לו זכות אכילה. ובכל זאת הוא משום אושר הבדל לבית לימודו אוכיל, מדויראיסא לא יוכיל. למה? למה לולא את הכון אלא היה אוכל, הוא כעת הולך הוא מתעסק כעת בעבודה, כיוון שהוא כבר סיים את העבודה בשורה זו, והוא כעת הולך לשורה השנייה. אז העסק שלו, ההתעסקות היא בשורה השנייה, הוא הולך לשורה השנייה לקטוף אותה. והוא אוכל מהשורה הראשונה. לכן צריך את הקונה. זאת אומרת שלולי אתה קונה לא, אלמא אוייסע בגפן זה, אין אוייסע בגפן האחר. נוחה הגימור אלוהי. לא ילומי מלוך אוייסע בגפן זה, אוייכל בגפן האחר. רק הסיבה שצריך את הקונה, כי הוא מהלך לאו כאויסא מייסדון, בשעה שהוא הולך משורה לשורה, הוא לא מתעסק בעבודת בעל הבית. לכן לולי אתה קונה, פנא שווה אולי היה אוכל. איקד כדמרי, יש אמרו שלהפך רצו לפשוט מהמשנה. סברוהו מהלך לאו כו איסא מייסא דוימה. ואיינו תאם מדוי רייסא לא יאוכי לולא אתה קונה משום דלו כו איסא דו משעת ההליכה. משמע או איסא מייסא, למשל, הוא סיים את העבודה בשורה זו, וכעת הוא הולך לשורה השנייה, אבל הוא כעת עושה מעשה. הוא נושא על כתפיו את כלי העבודה כדי לקטוף מהשורה השנייה. אוכל מדוי רייסא גם לולא אתה קונה. למה? הוא הרי הולך עם הכלי עבודה לשורה השנייה, זה נקרא מתעסק בשורה השנייה והוא אוכל מהשורה הראשונה. אלמה או יישא בגפן זה, או ייכל בגפן אחר. מקשים הראשון עם הארעיה, ייתכן יש שתי סיבות שהוא לא יאכל. קודם כל, כי אם לאף יישא, מה יסה? וגם אם הוא היה עושה מעשה בשעת ההילוך הוא לא היה אוכל, כיוון שהוא מתעסק בשורה השנייה ולא בשורה הראשונה. רק הטקון היא שאפילו שיש שתי סיבות בכל זאת הוא אוכל. מנשור, מנשור אז אריתרו מתרץ, שהגימורה הבינה שלא היו מתקנים להתיר שתי איסורים, רק איסור אחד, אז בהכרח שאוי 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 בגפן זה אין אויכל בגפן אחר הוא מהלך שאוי שאוי דאוי ובכל זאת, אפילו שאוי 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 הדבר נשאר בספק, האם כשהוא אוכל, כשהוא עושה בו בגפן זה, מותר לו לאכול מגפן אחר. מה ראינו בסיום המשנה, ובחמור כשהיא פיירקס, אסור לחסום אותה מלאכול. כשהיא פיירקס, מאיך אנוכלו? אומר רש"י, את כל המסע פורקים בבת אחת והולכים, אז איך היא תאכל מזה? אומרת הגמור, אין מכוונת המשנה עד שתהיה פיירקס. דהיינו, התנא בא ללמד אותנו, שאם בהמה נושאת מסע, אז צריך לתת לה לאכול מזה, אסור לחסום אותה. יכולה לסבב את הראש ולאכול, לא רק בדישי שהיא רואה את, ה... את הפירות מול העיניים שלה, גם כשנושאת מסע על גבה, אז אסור לחסום אותה. תניניה את אונו רבונון, ראינו במשנה את מה שראינו בברייס המפורש יותר אונו רבונון, חמיר וגמול, אוי חלימי מסו או שגה בן, אסור לחסום אותם. ובלבד שלא ייטל ביודוי ויאכילם. אם אדם הוא שכר בבהמה מחברו, לעבוד עם פירות של אדם אחר, אסור לקחת מהפירות של האדם האחר ולהאכיל את הבהמה בידיים. כאילו לא ישכסם זה רק שאסור לחסום אותה שתאכל מעצמה, אבל לא להאכיל אותה. הרי רואים כאן ברייסם משראינו במשנה, שאלה שאסור לחסום בהמה מלאכול ממסה. אז כמו שאמרנו במשנה, זה דין דוי דוירייסא, זה לא המשך של עומרו. אבל מדוירייסא יש איסור להישכסם לא גם בבהמה שנושאת מסה. עד כאן דף צדיק א'.